מה ההבדל שלך עכשיו? אתה... כשאתה אומר שאני רוצה 4 יחידות מתמטיקה ו4 יחידות אנגלית, זה חלום או חזון? זה חזון, נראה לי. לא, זה חלום חמודי. כי אתה לא עושה שום דבר בשביל להשיג את זה, אז זה חלום. לא, זה כבר... תקשיב, זה שאתה לומד בבית ספר זה בתוך מסגרת. סמוך עליי שאם לך לא היה בית ספר לא היית לומד, נכון? בינינו. נכון. עכשיו, בגלל שיש בית ספר, אז אתה חייב לבוא לשם, כן? אם לא היה בית ספר, לא היית בא. אתה מסכים? מסכים. סבבה. אז שלך זה חלום. זה כמו שאבא שלי רוצה פרארי. מה, הוא יקבל פרארי? לא, כולנו יודעים את זה שהוא לא יקבל פרארי, כן? אבל הוא עובד כל יום. אולי הוא יקנה פרארי. אתה לא יכול לדעת. בסדר? זה מה שאני מדבר. יכול להיות שהוא יקבל בונוס. אתה לא, אבא שלי הוא הבוס של הזה, אז הוא דופק לעצמו בונוסים. לא משנה, בקיצור, אתה מבין? ביוזים, אחי עושה ביוזים. מה, אני פוגע? הוא אדמין שם, הוא אדמין שם. הוא פה איזה עצו פוקס. קיצר, you understand? understand. אז קיצר, חלום זה משהו שאתה משיג את זה כאילו בקלות. אז קיצר, גודזילה, אתה יכול למצוץ לי, בסדר? לא, אני אוותר על התענוג. על התענוג. בסדר. תענוג, זה תענוג עם א', אני אומר לך, תענוג בשבילו. בשביל שנינו, אם הוא אוהב את האפטרמט, מה שקורה אחרי, אם הוא אוהב את זה. לא. אתה יודע שאמרו שאם בנים אוכלים... איך זה הלך? מיץ... לא מיץ אפרסק. מה זה היה? פאקינג פיינאפל בליד. אננס. אננס, זהו. אננס. אם אתה שותה מיץ אננס, אז אתה פאקינג... אננס. השמיש בטעם אננס. אננס. לול. ידעת את זה? לא ידעת את זה. ידע כללי. עשו על זה מחקר. זה נכון? אז אם אתה רוצה גודזילה, אני אוכל קצת אננסים, ואז אני אהיה לך בדרך. וואי, גוטי, אתה לא מצבן. מה אני עושה? לא לעשות ריספונים. זה עושה לי לבד, זה אלוהים נותן לי. אז... סתם, אני לא מאמין באלוהים, רק בג'יזוס קרייסט. רגע, אתה מאמין באלוהים? לא! אבל... אני מאמין בבודה. אני מאמין בהוא שלך למה בודה במים, נראה לי מה זה ישו. נחמד. שונא את הערבים, אבל מאמין בבודה. יש בעיה, לא? נראה לי בודה נחמד מאוד. אני מאמין שהוא היה פוצח אותך. אני לא אוהב את הבודה אבל שהוא רזה, אני אוהב שהוא שמן כזה, כי הוא הכי חמוד. יש לו כזה ציצי. הכי כיף שמנים. אני לא רוצה טוסיק. די. אתה אונס אותו. די, הטרדה טוסיק, די. מינית. די, טוסיק. לך תנגן בשירותים, די. גודזילה שיש לי את השקט שלי, כולם אוכלים את שוטים. מילה, גם כולם אוכלים שיש לי את השקט שלי. מבטיח גם אני אוכל. עושה ריספון המניאק. אני מבקש מניאק. מה אתה עושה לי ריספון? אני לא עושה, זה עושה לי לבד. מצחיק, לא ראיתי אותך כותב סקופ. לא כי מי קרה הרג שום אותך? דבר. בטח. תוכיח. אני רוצה הוכחה. אין אף אחד בלונג, אני לא מבין איך מתי אתה. הופה. הופה! הופה, ניצחון של... הופה, ניצחון של אתיופיה. Get wrecked bitch. גוטי! יפה מאוד. כן חמודי. אתה יודע למה זה ניצחון של קלק, אני לא שם שירים, חתיכת שקרן. איך, סחי, אתה כל הזמן מנצל איזה שירים אתה רוצה? באגים שמלשינים עליך, אתה בוכה, בן ג'קו? בן ג'קו? זה, תגידו לי, שלחו לי. ג'רג'ר גודזילה זה גודי. כן. הוא עשה ריספאם. נכון אתה משתמש דרך הסלאם? לא יודע מה זה. של מכשירים. סלאם וכן. לא יודע מה זה. אז נגיד, איך אתה מעביר שירים בזה? לא יודע מה זה. עשה עוד פעם ריספון, תסתכל, עשה עוד זה פעם עושה לי ריספון. לבד, אני אומר. זה לא עושה לך לבד, אתה רואה, אתה עושה לי לבד, אתה רואה.
חצי שקרן, בוא תעשה עוד פעם סגול, תעשה. תקשיב, תסתכל איזה קטלן דופק לו. ספור עד 3. 1, 2, שנייה. עוד פעם. אוי לא! די אחי, תעשית איזה 5 ריספונים. אוי לא! מה אתה עושה? יכול לכבות את זה בבקשה? תעשה לי כאבי ראש. הכל בשביל ניסים. ניסינו. אני פשוט מדמיין את ההורים שלו כזה. טוב, איציק, ניסינו, אין מה לעשות. זה מה שיצא. אתה פשוט אדיר מילר. אני לא אדיר מילר, אני קצת גוטי יותר רזה ממנו. פרודקשנס. רגע, איך אני ניסים, איך אני? הוא מדבר גם הוא מדבר כזה. רגע, לא, ניסים, איך אני? מה אמרת? ניצחון לאתיופיה? משהו עם ניצחון לאתיופיה אמרת מקודם, תגיד את זה עוד פעם. כן. רגע, ניסים, איך קוראים לי? אתה... רגע. לאט, בלי לחץ, לאט. כן, אבל המשך. גוטי פרודקשנס! הופה! אהלן ניסים, אתה רואה? גוטי פרודיון. מילה אתם גאונים, הרגתי אתכם איזה 6 פעמים. גודזילה, עכשיו נכנסת? כאילו בוא נעצ'י, עברו את השתה רוצים בדיחות שואה? רוצים בדיחות שואה? כן. יואו, אתם מכירים את הדבר הזה שלכם על העמים? מה הגבול שלך בלא להגזים? כאילו... אחי, בדיחות... וואי, למה אני שואל לך שונה? בדיחות שואה זה די מגזים, כן? מה? מאיפה הוא בא? לא יודע מאיפה. אני לא יודע אני איזה כאילו שחקן like כדאי the לי wind, אתה יודע? לשפר, אני like כאילו the יש לי wind. כמה שחקנים ואני לא יודע מה לעשות איתם. די, אבל גוטי! איך קוראים לשחקן מה הזה אני שיש לו עושה? מה מכות אתה רוצה ברק? ממני? שכח, מה? איך קוראים לו? אוי. בטח מון ריידר, נכון? אתם רוצים בדיחות שואה או לא? יאללה. לא! מה לא? תעשה לי מיוט אחי, כי אני... אם זה אצלך נושא רגיש אחי, זה לא אשמתי. זה מה שהיה בעבר, צוחקים על העבר, ומה שבעתיד זה... אז מה, אחותי הייתה בשואה, נו ו... מה? מה אחי? מה? סתם. בסדר. ספר. מה אמרת אחותך הייתה בשואה? בת כמה? בני כמה ההורים שהם עד כדי כך ניסו אחי. אמרתי לך לאבא שלי קוראים איציק, לאח שלי. אמרתי אברהם, מה זה אברהם? רגע, רוצים לשמוע את אתיופים באחים? זה אברהם דוד מלך מהתנ"ך או ש... ישראל, משה רבנו, אחד מי יודע, רק עכשיו אני אחד מי מבין יודע. למה שיצאת, אז אבא שלך נו, אמר אברהם אח ניסינו, שלי, אתה מבין? הוא הוא שנים ניסה. טוקסי! אתה מבין? עכשיו אני מבין. טוקסי איזה 360 נוסקופ! 360 no scope, smoke weed all day. או! קלאס, עכשיו... יש לי בדיוק $2, סתם עכשיו שתדע אני שאני פותח אביא לך קייס, את מבטיח הקופסה, לכם, זה שלימדת מקבל אותי, ABC. נו מה, ABC זה חשוב, מותק. בן, אם אתה מעלה את זה ליוטיוב, כל הכסף שלי, כן? או שאני אעשה לך קופי רייט קליים, כן? מה? צילמתם אותי? אני עושה לך סטרייק.